מלך העולם, אשר ניסים לאבותינו, בימים התאספו. הזה, אמן. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, אשר נתנו מצוותיו, וציוונו להדליק נר של חנוכה. אמן. מעוז ישועתי, לך נאה לשבח, תיכון בתפילתי, ושם תודה נזבח, ואת הכין מטבע מצד המח, אז אגמור בשיר מזמור. חנוכת המזבח, אז אגמור בשיר מזמור חנוכת המזבח. כל הכבוד. היום הראשון לחנוכה. כן. אבא תקווה זה אליי. לא, אני לא רוצה להיות על האש. זה מספיק קרוב.